שלום לכולם. בפרשת השבוע, עדת קורח נקהלת על משה ועל אהרון בטענות מטענות שונות. כאשר משה רבנו מציע מבחן שכל איש מראשי השבטים ייקח מטה שעליו יהיה רשום שמו, ואז יחכו לבוקר ונראה איזה מן המטה פורח ואילו לא, ומזה נדע במי הקדוש ברוך הוא חפץ, מי הקדוש ברוך הוא בוחר. בסיום הניסוי הזה, כשרואים שמטה הארון פורח, מספרת לנו התורה שכל אחד מראשי המטות לקח את מטהו שלו הביתה. נשאלת השאלה, לשמה? מה הצורך באותו מקל שעשה את פעולתו, למה לקחת אותו הביתה? נדמה לי שהחידוש הגדול הוא לא רק שמטהו של הארון פרח, אלא גם שלכל אחד ואחד יש מטה עם שמו שלו. רוצה לומר, בעניין הזה, בנושא הזה של כהונה נבחר אהרון, אבל כל אחד ואחד מאיתנו יש לו את המטה שלו, יש לו את השם שלו, יש לו את התפקיד שלו. כל אחד מראשי המטות לוקח הביתה, אליו, למשמרת, את המטה הזה, כדי שכל פעם הוא יוכל להיזכר שיש לו מטה מיוחד, שם מיוחד ותפקיד מיוחד. אם נשכיל לא להסתכל על המטה המיוחד של השני, לא להסתכל על תפקידו של השני, אלא לחפש את תפקידנו שלנו, אזי כל אחד ואחד ימצא את תפקידו, ימצא את ייעודו, וכולנו יחד נצליח להתקדם במעלה ההר, למלא תפקידנו וייעודנו. שבת שלום לכולם.